הידעתם? ממוצע עליות המתח לכיתות ו' הוא 2. יובל הבת עשתה רק אחת, אבל היא בסדר עם זה, כי זו אחת יותר מהפעם הקודמת. לימדתי אותה לפרוץ את הגבולות של עצמה. בואו לערב הפתוח במכללה האקדמית בווינגייט ב-27 בפברואר. לפרטים חייגו 077-997-3997. תואר ראשון בהוראת החינוך הגופני. הרבה יותר מספורט. כן, אבל למה בשורה התחתונה בסוף אנחנו לא זוכרים את זה מהקדנציה של אורן חזן, את הדמעות בעיניים של מנהל בית החולים שאורן חזן מגיע עם הכסף? אנחנו אוהבים את הרצאו, אבל אני, השאלה שלי, אם אחרי כל העבודה וכל הדברים שעשית, האם לא נפגעת? לא, בוודאי שיש פגיעה.